קורה חבר'ה? מזמן לא התראינו. לפני כמה ימים הלכתי ברחוב וראיתי שלט שכתוב נשים. מיד נכנסתי פנימה וגיליתי גן עדן. מלא נשים יושבות בתוך תאים מופרדים עם התחתונים כבר למטה. איך לא חשבו על זה קודם? רק מה, הם חייבים לשים על זה הגבלת גיל או משהו, כי חלק מהתאים לא כל כך אהבתי. חברי המשט לעזה הודיעו, קנינו עוד ספינה ב$800,000. צהל בתגובה, קנינו עוד טורפדו ב$800. הפלסטינים הודיעו לפני חודש שהם מסכימים לוותר על הרוב היהודי בירושלים. זה כמו שאני אסכים לוותר על האוטו של השכן שלי. שכן? האוטו שלך? שלך. בשלב כלשהו בחיים, אתה מבין שלא כל תובנה או חוכמת חיים אפשר לנסח בעזרת סטטוס בפייסבוק. לפעמים צריך לפתוח קבוצה או איבנט. לפני בערך שבוע, איזה מגיב אחד הגיב לי כאן ביוטיוב, אתה חצוף! אתה מעתיקן! אתה מעתיק מהולי סניה מהבלוג! אז... יש לי הוכחה שהולי סניה מהבלוג סלח לי על העתקות האלה ואפילו צילמתי אותו אומר את זה. אני סולח לך שאתה מעתיק לי מהבלוג, הולי סניה מיוטיוב. אתמול נכנסתי לפייסבוק וגיליתי שמלא גברים אקסטרה נחמדים עליי, מתחנפים עליי ואומרים לי שאני יפה. אז התחלתי למחוק את ההומואים האלה אחד אחד, ואז גיליתי שאני בפייסבוק של אחותי. הסרטון הבא שאני הולך להראות לכם נתן בחצי שנה האחרונה המון השראה להרבה גברים בישראל. טוב, לא הרבה, לפחות 3 אני יודע עליהם, שעשו בדיוק את מה שעשה הבחור בסרטון, רק עם תוצאה שונה לגמרי. סליחה, קו 5 עבר? לא, עדיין לא, גם אני חוקה. אוקיי. בואי, תקשיב, יש לך ציצים ממש יפים. מה? וואו! הוא פשוט בא ונגע לה בציצים! באמצע הרחוב! זה בטח לא הולך להסתיים טוב. כן. נגע לך בציצים ממש יפים. הציצים שלי יפים? כן. אתה לא מקבל ככה? אני לא מגיע בכל ציצים. וואי, זה דווקא ממש נחמד מצדך, אתה ממש חמוד. בכיף? אתה אולי יושב את זה ככה? היום בערב כן, אני קצת עסוק, אבל מחר אני פנוי. אז אתה רוצה אולי לצאת מחר? אפשר רק לסור או משהו? לסור? אני אוהב לסור, כן, אפשר. אז תביא לי את המספר שלך. אוקיי, אוקיי, סטופ. זה משנה לחלוטין את כל מה שלמדתי על נשים. אתה יכול פשוט לבוא לבחורה באמצע הרחוב ולגעת לה בציצים והיא תזמין אותך לדייט וכל הזמן הזה הייתי צופר להם ושום דבר לא היה קורה. אז לכל מי שעדיין לא הבין, הסרטון הזה לא אמיתי. איך אני יודע שהוא לא אמיתי? בוא נגיד שהייתי שותף להפקה. הייתי התסריטאי, הבמאי, המפיק, העורך הראשי והשחקן הראשי. והבחורה בתחנה סתם הייתה מישהי שלא ידע בכלל שמצלמים. סתם, נו, אני צוחק. אני לא אבוא למישהי באמצע הרחוב ואגע לה בציצים סתם ככה. למרות שזה היה נחמד אם זה היה אפשרי ולא היה קורה שום דבר, אבל הבחורה בסרטון זאת חברה שלי. אז מכל הגברים שראו את זה, חשבו שזה אמיתי, והחליטו לנסות את זה ברחוב, אני מבקש מכם בקשה אישית. אל תעשו את זה יותר, מבלי שאתם מצלמים את עצמכם מהצד עושים את זה. אנחנו רוצים לראות מה קרה לכם. טוב חבר'ה, אני מצטער שנעלמתי לכם לאחרונה ולא היה לי זמן לעלות סרטונים, אבל הייתי מאוד מאוד עסוק. הקמתי חברת הפקות יחד עם חבר שלי שהיה העורך הראשי של פאשן טיווי ורציתי להראות לכם כמה דברים שצילמנו לאחרונה. למשל, פרסומת לביצים. תדעו, מאוד קשה לפתוח חטיף שוקולד ולגרום לביצה לצאת ממנו. התאמנת על זה בבית. והנה פרסומת שצילמנו לפורקס, שם מככב הכובע והאייפון שלי. Small things in life can make all the difference. Go beyond your dreams with the leading online trading center. With Ava FX, open the window to your financial future. Start today and grab up to $1,200. www.avafx.com. והנה פרסומת לוודקה ששם מככבת היד שלי. על מי אני עובד? אתם רוסים. מככבת שם וודקה.
צילמתי לאחרונה יחד עם חבר שלי, ואני אישית מאוד אשמח אם אתם תמליצו לחברים או קרובי משפחה שלכם שיש להם עסק, לעשות פרסומת לעסק דווקא אצלנו. את הרמה אתם ראיתם. תחשבו על זה ככה, פרסומת גורמת לאתר שלכם לעלות יותר בגוגל, כי גוגל אוהב וידאו, אנשים נשארים יותר זמן באתר שלכם כי הם צופים בפרסומת, זה משדר יוקרה, זה גורם לאנשים לזכור אתכם יותר טוב, והיא כמובן מוכרת יותר טוב. לערוץ עם תיק העבודות שלנו אפשר ללחוץ כאן. בינתיים אני אמשיך לצלם כל מיני דברים מצחיקים ברגע שיהיה לי פשוט זמן, אבל אני לא מפסיק לכתוב בבלוג, כמו שיכול לסני מהבלוג אמר, ואני עוד מעט מלא שם תסריט שכתבתי, מלא, תוכלו לקרוא אותו. בינתיים, ביי לכם, אחלה שבוע, ותצליחו. צ'או.